מזמור קח שיר מזמור לדוד. נכון ליבי אלוהים, אשירה ואזמרה אף כבודי, עורה הנבל וכינור אעירה שחר, עודך ועמים אדוני, ואזמרך בלאומים, כי גדול מעל שמים חסדך, ועד שחקים אמיתך. רומה על שמים אלוהים, ועל כל הארץ כבודך. למען יחלצון ידידך, הושיע ימינך וענני. אלוהים דיבר בקודשו, אעלוזה אחלקה שכם, ועמק סוכות אמדד. לי גלעד, לי מנשה, ואפרים מעוז ראשי. יהודה מחוקקי, מואב סיר רחצי, על אדום אשליך נעלי, על פלשת את רועע. מי יובילני עיר מבצר? מי נחני עד אדום? הלא אלוהים זנחתנו, ולא תצא אלוהים בצבאותינו. הבה לנו עזרת מצר, ושב תשועת אדם. באלוהים נעשה חיל, והוא יבוס צרינו.